כמו שאנחנו רואים, המצב הולך ומסתבך, פתרון לא נראה בקרוב. לפני 9 שנים בערך, בקלטת מספר 35, השלום עם ערפאת, ציטטנו מהפסוקים בישעיה כ"ח, פסוק ט"ו והלאה, ואת התרגום של רבי יונתן בן עוזיאל, שאומר, ושלמכון דעים מחבלה לא יתקיים. הרי מחת שנאה תתה עליכון כנחל מגבר. השלום עם המחבלים לא יתקיים, ומכת השונא תלך ותתגבר כמו נחל המתגבר. זה לשון רבנו יונתן בן עוזיאל, תנא הקדוש לפני 2000 שנה. שוט שוטף כי יעבור כי יבואנו, תיארנו אז, יעברו עם מכוניות, יראו באנשים ויברחו. קלטת 35. למה? משום שכל הנביאים התנבאו לאחרית הימים בסגנון אחד. יתרה מזאת, כתוב שעתידים בני ישמעאל לשלוט 9 חודשים בישראל ובעולם כולו. כמו שכתוב בגמרא סנהדרין דף צדיק ח' עמוד ב', אין בן דוד בא עד שתשלוט מלכות הרשעה בישראל ובעולם כולו 9 חודשים, כמו שכתוב בספר מיכה הנביא פרק ה', כעת יולדה. ואמר הוא, תלמיד הארי הקדוש אומר, שגלות זו גלות ישמעאל, שהיא תהיה הקצרה והקשה מכולן. על זה אומר דוד המלך עליו השלום, לולא השם שהיה לנו בקום עלינו אדם, אזי חיים בלעונו בחרות אפם בנו. לולא השם שהיה לנו בקום עלינו אדם, זה ישמעאל, שהתורה קורא לו פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו, אז חיים בלעונו בחרות אפם בנו. ואנחנו רואים את האכזריות שלהם במעשה הנבלה שהם עושים. אז למעשה כתוב מראש שזה מה שיהיה באחרית, אמנם אנחנו עדיין לא במצב הזה, אבל לקראת המצב הזה. אז אם חושבים שפתרונות כאלה או אחרים יעזרו, לא יעזרו. מי שלא מבין, לא יבין. אנחנו נמצאים במצב של גזרה משמיים. אין בזה שכל. 3 פעמים בחרו במנהיגים שחשבו שהם יושיעו אותנו ויוציאו אותנו מהבוץ. היה ביבי, זרקו אותו בבעיטה. היה ברק עם 2 בעיטות. ונראה מה היה עם שרון. 3 בעיטות אתה אומר. טוב, הוא אומר 3 בעיטות. בכל אופן, לפני הבחירות אני אמרתי, לא ברק, לא ביבי, לא שרון ולא שרונה. אף אחד לא יושיע אותנו. אף אחד לא הבין למה אני אומר שרונה. רואים היום, תש כוחו כנקבה. לא ציפו ששרון למעשה יתנהג בצורה כזאת. אמנם כבר עברו את כל הגבולות והפיגועים הם כבר נוראיים, שכבר אי אפשר להבליג. אז במשך הזמן ירו על בניינים ריקים, עם טילים, עם F-15, F-16, אפאצ'י. עכשיו החליטו שיפגעו גם בבניינים מאוישים, במינון, בדיוק. ירימו טלפון קודם לברר מבפנים כמה, ואחר כך. אבל בכל אופן, לא הכוח יועיל, לא האסטרטגיה, לא הקבינט ולא המטבחון. שום דבר לא יועיל. אם השם לא ישמור עיר, שב שקד שומר. אם הקדוש ברוך הוא רוצה, יכול להתפס היום חבל בבאר שבע שעמד להתפוצץ. אם הקדוש ברוך הוא לא רוצה, אנחנו יודעים תוצאות יותר קשות מזה.
אבל אנחנו רואים גם ששני טילים מונחים שמתבייתים על מטרה מפספסים מכונית. זאת אומרת, זה לא הולך בדיוק כמו שחושבים. זה שיש סיוע מן השמיים, אז זה עובד. כשאין, אז זה לא עובד. אלפי ניסים שהיו במשך ה-11 חודש האחרונים, הם לא שייכים לא לשבק, ולא למשרד הביטחון, ולא לעירנות של האזרחים. אבל הציבור לא מבין. אנחנו צריכים להבין דבר אחד. הקדוש ברוך הוא כועס עלינו, ויש לו סיבות טובות לכך. מי שזוכר איך זה התחיל בכלל, אז אני אזכיר קצת. ברק אמר לפני שנה, פחות או יותר, מהפכה חילונית. מטוסים יטוסו בשבת, אוטובוסים יסעו בשבת, נישואים יהיו אזרחיים, ונמחק את הלאום יהודי מתעודת זהות. הציבור שתק, הוא לא התאפק, הוא אמר את זה מקמפ דיוויד, היה בוער. והיום אנחנו רואים את התוצאות של המהפכה החילונית. מטוסים לא טסים, לא רק בשבת, גם ביום חול. מצמצמים את הטיסות, מפטרים עכשיו 300 עובדים באלעל, 6 מטוסים נמכרו, מודיעים שבנדבג יש חשש לפצצה, אז חצי לא מגיעים למטוס. ואין תיירות. שזה לא טוב. רוני, אנחנו נפסיק אותך רגע כדי לשמוע דברים שמעבירים מנהיג על ערבים. בית הנתיבות בן גוריון פונה כרגע מכל נוסעיו. הייתה כרגע בהלה אדירה פה בבית הנתיבות, מיקי. כל הנוסעים של טיסות אל על פרצו בבהלה החוצה. מה שאתם רואים כעת, הנה אנשי הביטחון דוחפים אותנו החוצה. אנשי הביטחון גילו חפץ חשוד או משהו שעורר את חשדם. ניתנה פקודה מיידית ואנשי הביטחון החלו להדוף במהירות את כל הנוסעים הרבים של כל חברות התעופה. כל הנוסעים הוצאו החוצה מבית הנתיבות, ואתם רואים את כל מאות המזוודות והציוד האישי של הנוסעים מונח כאן. אוטובוסים יסעו בשבת? אפילו ביום חול לא נוסעים. לאן? טיולים יש? לאן יסוע? להיות מטווח? היום 3 כבישים, עורקים ראשיים מסגרים. אנחנו במלכוד. חשבו יצאו מלבנון, והנה אנחנו נמצאים בתוך לבנון. שום דבר לא נפטר. נישואים יהיו אזרחיים? פעם ראשונה בהיסטוריה, הרי קורח ועדתו, אנחנו רואים דבר איום ונורא, שלא היה כדוגמתו, ארמונות ורסאי. אנשים באמצע שמחה, נפערת האדמה וכולם נופלים כהרף עין, בלי הקדמה. לא בקיעים שניתן עוד לברוח. ממש נפער כאילו מישהו חרץ חריץ, והם רק באו, נכנסו והופ, זה נפל. דברים מן הסוג הזה, אפשר להסביר אותם טבעית, כן? קוראים לזה פל קל, קוראים לזה נופלים קל, איך שרוצים קוראים לזה. למה עכשיו? למה אלה? למה זה בא בצפיפות כזאת? אין, דברים לא קורים סתם. למי שיודע קצת, ולמד קצת, והסתכל בהיסטוריה היהודית, הוא יודע לקשר את הדברים לפי האירועים הרוחניים. אנחנו אומרים כל יום פעמיים ביום, וחרה אף השם בכם ועצר את השמיים ולא יהיה מטר. שנים אנחנו כבר בבצורת, והכינרת התרחקה 100 מטר מהכן שהייתה. אנחנו שותים מי ביוב. הפס האדום כבר ירדנו כמה פעמים ממנו. וגם עכשיו הקדוש ברוך הוא מראה שהוא יכול לסגור גם את הברז. שיום שלם בגוש דן לא ישתו בכלל מים. אין בעיה. עוני שאין כדוגמתו. מיתון שאין כדוגמתו. חוסר עבודה, ייאוש, אין ביטחון. חינוך על הפנים. סכסוכים פנימיים. מלחמות אחים. איזה מצב אנחנו?
תוך תקופה קצרה. עד לפני שנה פלוס, חלומות ורודים, מזרח תיכון חדש, הכל יהיה בסדר. איזה יופי, איזה פריחה, משקיעים, הייטק, כל ההייטק מתמוטט. אנשים עוזבים, 60% מעובדי ההייטק עוזבים את הארץ, נוסעים לחול, אין עבודה. מה קרה? שנה, תוך שנה. אתם זוכרים את הפסוק הראשון? ושלמכון דעים מחבלה לא יתקיים. מגיע ערפאת לפריז, הסכם מוסכם, קלינטון שם, ברק שם, שירק שם, בערפאת שם. כולם מוכנים לטקס החתימה. הוא הולך לקבל מה שהוא לא חלם, וברק עומד לתת מה שלא התכוון. הוא לוקח את העת, שם על הנייר, כל המצלמות בעולם מסתכלות, מניח את העת, אומר לא חותם, והולך, אינטיפאדה. מה זה? מה זה? בחיים שלך לא תגיע לאותו מצב. מה זה? בלי לדעת את רבי יונתן. הוא לא יכול לעבור על דבריו. ושלמכון דעים מחבלה לא יתקיים. שלום עם מחבלים לא יתקיים לעולם. מתי יהיה שלום? יהיה שלום. מתי? אומר מיכה הנביא בפרק ה', זה יהיה שלום. כשיבוא מלך המשיח בלבד, אז יהיה שלום אמיתי, וחיטטו חרבותם לעתים, וחניתותיהם למזמרות, לא יישא גוי אל גוי חרב, ולא ילמדו עוד מלחמה. וזה פסוק מישעיה הנביא, שכתוב בכניסה לאום. עד אז לא יהיה. ואני אומר לכם לצערי הרב, שהמצב ילך ויחריף, יותר ויותר. כתוב, כל דודי דופק, פתחי לי, אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי. פתחי לי, פתחי לי. שיר השירים, זה דיאלוג בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל, עם ישראל. פתחי לי, אחותי. הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו לפתוח את הלבבות. אבל אנחנו לא שומעים את הקריאה שלו, פתחי לי. אז בדרך משל בהתחלה הוא עושה כך. לא פותחים, לא פותחים, לא פותחים, לא פותחים, הוא פורץ את הדלת, נכנס. בהתחלה היה טרר בגילו. לא פותחים. מרגמות, פצמרים, לא פותחים. מכוניות תופת, מתאבדים, דולפינריום, לא פותחים. ורסאי, לא פותחים. סברו, לא פותחים. למה מחכים? שהוא יפרוץ את הדלת במלחמה כוללת? זה מה שיהיה.